ברוכים הבאים לשיעור ההלכה העולמי הלכות ברכות. שאלה, איך מותר לאכול דבש? הדבש הזה הרי יוצא מהדבורה, ויש לנו כלל שאומר כל היוצא מן הטמא טמא. דבורה זה דבר שהוא נקרא שרצים טמאים. אז איך מותר לאכול את הדבש שהוא יוצא מהשרת? תשובה, הדבורה לא לוקחת את הצוף של הפרי ומכניסה את זה לתוך הגוף שלה, ואחרי זה מוציאה את זה מהגוף שלה, אלא יש לה כמין בלוטות בתוך הפה ששומרות את זה. זה לא נכנס לתוך מערכת העיכול שלה ויוצא מתוך הגוף שלה, אלא זה סך הכל נכנס למחסן שלה, ומהמחסן שלה יצא. בפה יש לה בלוטות ששומרות את זה ומוציאות את זה אחר כך. וכיוון שזה לא עובר תהליך בתוך הגוף של הדבורה, לכן הדבש מותר באכילה, ועל זה חז"ל אמרו שהתורה השתבחה ארץ חלב, זבת חלב ודבש, סימן שהדבש הוא דבש שהוא מותר באכילה. הבעיה היא שבתוך הדבש, הרי כשהדבורה גומרת את העבודה שלה, איפה היא הולכת למות? היא הולכת למות דווקא בתוך הכברת, בתוך הדבש. היא שמה היא מתה. כשהיא מתה היא מתחילה להתפרק. יוצא שבתוך הדבש יש רגלי הדבורים, כנפי הדבורים. זה דבר כל כך דק שאי אפשר לסנן אותו. אז אם ככה אתה אוכל חלקים מבעל חי, טמא, משרצים, איך מותר לאכול דבש? הרי הסינון לעולם לא יכול להגיע לרמה כזאת. תשובה, הדבש יש לו דבר מיוחד שהקדוש ברוך הוא יצר בו, מחמת ריבוי הסוכרים שבו. כל דבר שיפול אליו יהפך להיות דבש. אם תיקח תפוח, תכניס אותו לתוך דבש, יעבור שבוע, שבועיים, התפוח יתחיל להיות דבש. הוא יתפרק והוא יהפך להיות דבש. גם רגלי הדבורים, אחרי שהן נכנסות לתוך הדבש, שעובר 3 ימים, הם מתפרקים מחמת הסוכרים, והם נהפכים להיות דבש. יוצאים ככה שיש פה בירייה חדשה, פנים חדשות באו לכאן. זה כבר לא רגלי הדבורים, זה נקרא כבר דבש. ולכן בכזה מקרה זה מותר באכילה. זה חידוש גדול מאוד. גם אם לקחתי, מפה למד רבנו יונה, שאיך מותר לקחת בוסם מיוחד שעשוי מדם החיות. זה האמור. מה זה האמור? זה בוסם מיוחד שיש לו ריח מיוחד שהוא עשוי מדם החיות, ומכניסים אותו לתוך האוכל והוא נותן טעם וריח טוב באוכל. איך מותר? אומר רבנו יונה, כיוון שהאדם הזה מתייבש ונהיה אפר בעלמה, הוא איבד כבר את החשיבות שלו, וכיוון שהוא איבד את החשיבות שלו הוא נהיה פנים חדשות, והוא מביא ראיה מכל הרגלי הדבורים שנכנסים לתוך הדבש. גם אם נפל איזה שרץ לתוך הדבש ועבר עליו תקופה שהשרץ הזה יתפרק ונהיה דבר חדש, פנים חדשות באו לכאן ומותר באכילה, ולכן הדבש מותר באכילה. תודה רבה לבורא עולם שזיכה לנו את החוכמה האלוקית. זכות התורה הקדושה תגן בעדכם, אמן כן יהי רצון.